שלום לכם, אתם חזרתם כאן לפרק השלישי עם האביבות בסדרת למיינקראפט. אוקיי, בפרק הקודם מה עשינו? סיימנו את כל אלו, הרגנו זומבי, קיבלנו גזר. אוקיי, ועכשיו בוקר, אני זוכר. ואנחנו נמשיך, והיום איתנו אורי. איך שמכנים אותו? חננה, סתם. אתה. אני מפחד, אתה הולך למות, אנדרמן. או שהוא יהרוג אותך. ביץ' כדורק! אתה יודע שלי הוא מוריד 3 חיים ולא... אימא לי קריפר. אל תדאג. בן! אתה לא מה מטומטם אצלם? הם מתאבדים. נכון? בן. איזה אפס הסקלטון הזה ירה לך 2 חצים ולא פגע. אימא, זה היה קרוב. אני לא יכול פשוט להסתכל לו בעיניים ואז הוא עדיין גם מתעצבן עליך. בוא. בוא הוא יחד. נעלם. בוא כבר פאקינג... כלב. יש לי כלב, אתה יודע? כמה כלבים יש כאן? אימא. זה פחד. תדע, כי הוא יכול לקחת לך דברים מהבית. אוקיי. מה יש פה? כלב. כלב שמרה שלקח לי שנה לחלוא אותו. איפה הוא? בפנים, לא? אירוביי. אנדרמן. אתה בגדיל. איפה הוא? אני מפחד עכשיו להסתובב ברחובות. האמת הוא יכול גם אתה יודע מה מסוכן איתם? מה? אם נגיד יש לך מלא מפלצת סביבה בדלת, אז הוא יכול להיעלם, להחזיק את הדלת ולהיעלם איתה. מה? ואז אין לך דלת. זה אפשרי. אוקיי. ומזומבים אתה יכול גם להשיג תפוחי אדמה. יש לי כבר גזר מזומבה. גם תפוחי אדמה יש. אורי, למה אתה חופר? סתם. אתה. אוקיי. אורי, דבר קצת יותר למיקרופון ויותר חזק כדי שישמע אותך. עשיתי פרקים. זה פה. יפריע לי קצת, אבל אוקיי. אוקיי, צמר, אני לא רוצה לחתום. לא רוצה להרוג אותם. אתה יודע, יש לך בכלל עוד 2 איירון, כי אם יש לך, תכין את המספריים האלה ותגזור להם. עדיין אין לי איירון בכלל. אני עדיין לא נכנסתי כמעט ולמנהרה. אני רוצה עוד להכין חוות זה. אוקיי, משימה ראשונה שלי. להכין חוות חיטה. להכין חוות חיטה זה חשוב מאוד, חיטה. ואז אתה יכול להכין חוות גרסים או תרנגולות. לא, תרנגולות זה אפשר עם זרעים וכל השאר. רק חזיר זה גזר. יהיה בעיה עם חזיר. אה? יהיה לנו בעיה עם חזיר. למה כן או שהרגת את כולם? לא היה פה חזירים, אבל נראה לי. איזה? רגע, זה של פרות? זה סטייק. זה של פרות. אתה צריך ללכת יותר לאיפה שיש עצים, שם יש יותר חזירים. כן, ליד ביער. ביער יש הרבה. אוקיי, אני אתחיל בחוות חיטה. אני צריך איירון. יואו, הדבר הזה מסתיר מה יש פה. כן, אני יודע. אני צריך מים. אז אני אכין את החוות חיטה, אני יודע איפה. אתה יודע שיש איזשהו מוד שאתה יכול להכין אורי? לי מת. אורי, מה קורה? אוקיי, מה רציתי להכין? לי? אני לא יכול להכין דלי! לא יודע, אבל אתה יודע שיש איזשהו מוד שאתה יכול להכין דלי? אוקיי, אורי, דלי מעץ. אוקיי. והוא נראה מברדל. אוקיי, מה יש להגיד? אוקיי, בעמיתים בוא נכין. אני מתכנן כבר להכין את החיטה הזאתי. אוקיי. אתה יודע שעדיין לא בטוח עליך, רק אני אסתובב. כן. עדיין אין גם עליך. אני יודע, אבל נראה לי הוא כבר עזב אותי. כדאי להכין פה את הזה? יאללה, יש לנו מלא בורות ותמיד נתקעים כאן מפלצות. לא, אני אשטח את זה, את הבור הזה. אני חייב לקרוא לכם מה זה.
עדיין לא הבנתי מה אפשר להכין עם זה. מה? אורי, כמה זמן אתה במיינקראפט? לא הרבה, אני הרוב במחשב ביצוע משחקים אחרים. אבל לא יודע שזה לא עוזר. מה? זה לא עוזר לך כאן. אבל מה אפשר להכין מחמר כאן? מה? מה אפשר להכין פה מחמר? אורי, אתה באמת לא יודע? אוקיי, אחר כך... חוץ מ... אני יודע שאפשר להכין איזושהי אבן כזאת עם מזרה. זהו. כן. יש איזשהו מוד שאתה יכול להכין מזה, מהבוץ הזה? נו, זה חול. זה חול, אורי. חול הוא לא אמור להיות צהוב יותר? אולי איזשהו צבע? שיש במדבר? לא. זה חול ים. אפילו שאני לא יודע כל כך מה זה, אבל טוב. בינתיים אני אכין פה את החווה. אחר כך יהיה לי דליים, כמו שאומרים את זה, אז אני אכין את זה מהיום. אני אכין את זה יותר קרוב לבית. אוקיי? אורי, דבר גם, אתה משעמם לי. אין לי מה להגיד, מה אני אגיד? היי! כן. תקרא לעידן, היה... אבל אסור, אורי, זה זכויות יוצרים כפרה. עם אח שלך, אתה עושה גם סרטונים או לא? לא. אח שלו לא אוהב לעשות סרטונים, לא יודע. אני היחיד שיודע לנצל את כל זה. סתם. מה הם יכולים להגיע לרוחב של עד 4 כאלו? יודע. אז אני משתמש בכל 4. מבין? איזה גאוני זה? ופה אני אעשה אולי כזה משטח כזה יפה, כדי שאני... פה אני רוצה לבנות בית קטן כזה, כאילו בית של אתה חיטה. יודע מה הווילג'ר פעם אחת עשה לי? מה? הוא בחר לי 64 בטיחים על ברקת, ואתה לא יודע, כל השכונה שמה נהייתה בטיחים, אין מקום אחד שאתה לא בבטיח. ותקשיב, אתה יודע איך הכי טוב לשאול לבטיח? נו, נגיד כאן אתה שם אבטיח אם יש לך אבטיח, נגיד אתה שם אותו כאן, זה לא טוב. למה אנחנו מדברים על אבטיחים? לא יודע. אבל תקשיב, אם אתה שם אבטיח ממש ליד מים, ושם משהו בצד השני שלו, אז הוא גודל ואז הצמח נעלם. אם אתה משאיר לידו עוד רווח, אז הוא גודל, אבל הוא לא גדל על הצמח, הוא גדל הצידה. יאללה, כל הזמן הוא יגדיל לך. זה טוב. פה פעם קודמת יש פה ציר. שיט. מה חשבתי? מה חשבת? חשבתי שאני על שיפט. פעם קודמת בסרטון הראשון שהייתי עם קטן נפלתי פה בטעות על הכיסא עם השיניים, על הכיסא שאתה יושב. על זה? כן. נפלתי עם השיניים ברוב צחוק. כאילו הייתי ככה, זה כן. ומה קרה לך? כלום. אתה רואה? שניים שהיא בסדר. ולקטן? כלום. הוא רק חטף ממני. סתם. אתה תוכל לראות את הפרק הראשון. תמצא. בואי, מעניין אם יש פה איירון. תמיד ברבין יש איירון. אופסי, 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 דופסי. הנה. איירון! איירון זה דיימונד! שמת לב שאיירון זה כמו השם של ילד מהכיתה שלנו? אם אתה רוצה להגיד לו איירון, זה זה. איירון. ואם אתה מוסיף לאיירון, אתה מוסיף לזה מן, מה יוצא? איירון מן... אז אתה יודע שיש שיטה יותר קלה להעלים את הדברים. כן, אני יודע, אני יודע. לשים לפיד מתחת, זה נופל וזה יוצא. אני יודע. סתם. אסור לקלל בתוכנית החינוכית. אמא! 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 אמא, איזה זומבי!
לא, זה מה חשבת שזה? זומבי וילג'ר. היי איירון, תודה. כן, שלחתי שיש את הגרסה החדשה שמפילים איירון. זה לא גרסה חדשה. היה זה כבר. היא הייתה פעם חדשה. פעם חדשה, מגניב. מגניבסקי. אוקיי, נראה לי אני הולך לפחד. הולכים לבוא לי הרבה מפלצות פה. בעיקר ברבים. כן. אתה יודע למה אתה לא עושה את זה בעיר יותר? זה הכי בעיר. באמת, על זה אפשר. ראיתי עוד. אני אקח את האיירון הזה ואני אלך ונסתייק מפה. מעדיף כמה שיותר מהר. אוקיי. אני לחוץ. אני מריץ את הכיסא. אני שומע. אני יודע שעידן בלח, שעידן גם בלח 11 כאלה. 11 כאלה. אוקיי. לבלוע. טוב. די להריץ את הכיסא. אוקיי, מלא. יש לך מזל שלא התחלת באזור חול. הכי מסוכן. כן. מצטער, אני מפחד, אני מריץ את הכיסא. איפה הבית? לבד. הנה. למה אין פה פליצות? אתה יודע שאתה על קל. למה אתה על קל? כי לא בא לי שאני אמות. אתה יודע שזה אומר שהמפלצות נעלמות לך בבוקר. נו. כן. אמרתי נו. שיט. גם אתה רוצה לך לב שלך שעזור לך להילחם בהם? כי אני לא יכול להוציא אותו עכשיו. ולא מתמלא לך עכשיו החיים. ויש מאחורי לך... קוסמק. אתה לא רעי. אבל כדאי לך למהר כי הזומבי וילג'ר הזה יכול לקחת לך את החרב. רגע, אתה מכיר את הגרסה הזאת שהזומבים יכולים להרים לך את הדברים? כן, מה שתגיד לה? שיט, די כבר, הוא מהיר מדי. אתה מגרזן אותו. אתה צריך לקחת ולחזור במהירות. אני אחזור אליכם. אמא, זה מפחיד. זה מפחיד. כמה מפלצות יש שם. יצאנו עם חיים מלאים. יצאתי עם חיים מלאים, כאילו, יצאתי אליהם עם חיים מלאים, וגידי שהם התמלאו, וכאילו, אוקיי, בקיצר, אני אתחיל לסדר. זה מפחיד. נכון, אורי? אורי, משהו קרה לך? לא. אני מריח שטינקריות. אני מריח מישהו שהולך להשתנקר עליי שלא באמת עשיתי את זה וזימנתי את כל הדברים. סתם, לא. באמת עשיתי את הכל. הכל, אבל הכל. הכל כולל הכל. כולל השניצלמן. כולל. מה הקשר? כי שניצלמן בא אליי. הטרון? אתה יודע מה... סתום, אסור להגן עליהם של ילדים אחרים. לא, אתה יודע מה רשום שמות. אצלי בוואטסאפ? שניצלמן. נו, גם לי. לא, ועוד לא רשמתי את השם שלו. זה מה שרשום, אתה צריך עוד אחד. אוקיי, אני רוצה אתה יכול איכשהו כאן לפתוח לי שרה... אנחנו יכולים בזה איכשהו לשחק ביחד. לא. למה לא? כי אני לא מצליח. דקה רגע, אני חייב לצאת קליפר. התאבדות! איך רצים? התאבדות סורית! אני יודע שאתה יכול לעמוד עליהם עד שהם נהיים ממש לבנים ואז לברוח לאחורה ואז הם מתאבדים ככה. זה מה שמטומטם אצלם, למה הם מתאבדים? כי הם מטומטמים כמוך. אתה. ולא סיימת את האלה.
כן, לא סיימתי פה, אני עדיין צריך לבנות פה. אני אוהב את זה, הכל ישר, יפה, שטוח, רואה? ככה אני אוהב את זה. ואני אעשה פה בריכה כמו של הרומאים. הרומאים. כדאי לעשות בריכה כמו של הרומאים. לא יודע. לא לעשות בריכות לגיים, סתם. אוקיי, טוב יותר. אורי, די עם המסטיקים! אני לא אוכל, זה טעים. גם כי זה טעים, אבל כמה אתה אוכל? אם עידן היה כאן, הוא היה גומר לי את כל החבילה. יודעים את זה. סתם. עידן, הכל בצחוק, הכל מאהבה, סתם. אם זה לא בעיה שלו, אם אין לו בעיה לאכול 11 כאלה, למה שלא יהיה לו בעיה לאכול משהו של משקל נקי 28 גרם? אורי, מה זה? מה אתה עכשיו מדען? זה מה שרשום פה. מדען? מה אתה מדען? מדען? נשאר עוד 2. מה? נשאר לי עוד 2. סתם. אני רוצה שיהיה פה שטוח ויפה. אני לא יודעת, זה מאוד מוזר, פעם אחת ראיתי. אורי, לא נדבר על מוד סמים. מוד. נו כן, מוד סמים שאתה כל יום לוקח. אתה. סתם, אני צוחקת. אני חושב שיש איזשהו מוד שאם אתה עורך חץ, זה לא יוצא חץ רגיל, זה יוצא חץ כזה כמו טיל. אורי, למה אתה מדבר על זה? למה? זה זכויות יוצרים, אני לא למדת מה זה? זה מוד אביב. נו. אני הולך, תקשיב, להגיד לכם מה החזון שלי? להפוך את הכל פה לכפר. לכפר, כמו וילג'. ואיפה אתה תלך להביא וילג'רים בשביל כפר? בלי וילג'רים רק. כפר? כפר של וילג'רים בלי וילג'רים. כן. זה מאוד מוזר. לא, אני רוצה את האבן הזאת. אני רוצה את האבן. לא. וכבשים בכל הדברים הרגילים כאלה. אבל אם כבר את זה פה, אני אשים. אם אתה שם שם כבשים, אם אתה רוצה לשים כבשה, אז אם אתה רואה איזושהי כבשה, אתה לא תראה בכלל כבשים בזה. הן ישר משתגרות לשמיים ולא רואים אותם יותר. כי יש לי 16 איירון, כפאווים! אוקיי, נראה לי... אני לוקח את המיטה איתי, כדאי לי? תיקח. לא יודע. אם אתה רוצה לחפש כפר, כדאי לך לקחת. אני לא רוצה לחפש כפר. אז? אני יצאתי סך הכל אילן. למכרה. אני אשיפט עכשיו. רביעין קוראים לזה אביב. אני יודע... הלו. הנה, תיכנס מהמים. כן, גם אני חשבתי על זה. אם אפשר להיכנס משם, למה לא עלית משם? מה? אז לא ש... לא, פשוט... למה עלית ככה ולא עלית מהמים? לא יודע, לא ראיתי. שם, נראה לי ששם... נראה לי שיש לי תחושה איפה יש כאן איירון. גם כאן וגם מאחורה איפה שראיתי משהו. אחר כך אני אחזור, בכל מקרה אני חוזר אחר כך לשם. אני יודע שעידה חושב שהיהלום חלשת מזהב. זה דבר... זהב זה טוב, זה חוצב מהר, אבל זה גרוע. לא, הוא נגמר פשוט מהר. זה הרעש הזה. בחוץ, מזמינים בטח. וואי, כבר גמרתי את הרבין? אוקיי, זה היה קצת מאפן. אבל לא, יש לך עוד שתי מערות שהן הולך לחפש. תמיד מערה זה מוביל אותך לעוד מערה מתפצלת. סתובב רגע, סתובב. לא, אני לא רוצה להסתובב, אני מפחדי. סתם. מפחדי? כן, אני מפחדי. הנה, שם יש לך מערה. מערה? אוקיי, זה לא מערה. אז תבדוק מה יש שם. לא, אני באה לחצוב קצת... אני חייב לחצוב את זה. אני חייב פחם. אין לי כמעט. סתם, יש לי 100 לפחות. בבית. כי זה גז טבעי. רק קשר. כי זה גז טבעי. זה רק קשר. כי זה גז טבעי. הנה, מה רע? איזה מערה מושלמת. תחזור, ראיתי, הנה, גם שמה. קוואסקי! הנה עוד מערה.
איירון! בייבי, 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 אם רון רואה את זה, אז הוא בטח ידע אז הוא בטח חושב שאנחנו אומרים לו עכשיו היי. מה? אם רון יראה את זה, הוא בטח יחשוב שאנחנו אומרים לו עכשיו היי. זאת אומרת? היי רון. אחי, לא מצחיק. רון, צחקת. שיט! קריפר! היה שם... קורסקי! גם כאן יש מערה. איפה אתה רואה פה איירון? איפה? מה זה? איפה? איפה אתה רואה פה איירון? איפה? פספסת מאחוריך. שם. לא יודע, קודם ראיתי. אני מפחד מהקריפר. יש לך בכלל לפידים. לא. אז יופי. אז בגלל זה בטח סתם ראית משהו. אני? וואי, הוא באמת היה שם. מאחוריך. הוא באמת היה שם. מאחוריך יש מערה. ואלרון. בשביל פספסת שם איירון. הנה הקריפר. תרצח אותו. נראה אותו. נראה אותו, יא מניאק. יש מעליך איירון. יש שם... תראה את המניאק. איירון, איירון. אפשר לסגור את זה שנראה כאן יותר טוב. תסגור. בעיה שלך. מה זה הדבר הזה? משהו. אבל יש לך בעיה עם זה? כן. אורי, אתה כל כך לא יודע. אורי, תיקח את זה הביתה. תיקח אותנו הביתה כך. אני סוגר את החלון. אז שנייה את זה נפל. זה נקרא קשה. אתה לא יכול כבר לרוץ. זהו, זה מה שאני יכול! אתה לא יכול קדמת! מה? אתה לא יכול יותר לרוץ. למה? נראה. לא יש לך מצב. כולם פה בייבי. פשוט אפשר להוריד את זה למיטה ואז להחזיר את זה. אוקיי. סבבה. זה לא יעזור. מישהו הגיע. לא? שאלתי גם דלת וגם טלפון. נכון, יש לי אוכל. אורי. יש לי עוד איירון! הנה, מה הבעיה כל כך לסגור את זה? נשאר לי עוד 2. אני רוצה לסדר. לא יודע, בא לי, מתחשק לי להסתדר. אז מה נגיד לך שיהיה במזל טוב? יש לך כמה. זה פחם עץ. זה השני פחם רגיל. איפה? לא רצית להכין דלי ולהביא חווה ליד הבית. מה? לא רצית להכין דלי ולעשות חווה ליד הבית? נכון, וואלה. אין לי כוח עכשיו. עד 2:07. כמה זמן אתה עושה כל סרטון? לא יודע, לבדוק כמה יש לי. 24 דקות. אוקיי, זה כבר יותר מדי. אני אצטרך להגיד לכם ביי. אולי נצלם עוד סרטון שיהיה אורך 5 דקות. ואני אלך הביתה, יאללה, ביי! ביי יוש.